הדרמה הגדולה שם נולדת מדבר אחד. אתם יודעים שהפילוסופיה של העת החדשה היא פילוסופיה שהתחילה עם הרעיון הזה של דקארט, של האני. כלומר, אני חושב משמע אני קיים. כלומר, אנחנו ישויות שתופסות את עצמנו ואת העולם באופן מבודד תוך התודעה העצמית שלנו. אנחנו קובעים באופן מלא את מי שאנחנו. אחד החידושים הגדולים שעכשיו אני אוהב לתאר אותם, שמייחסים להגל ולעניין הדיאלקטי, שהוא מבטל את המודל הזה של העולם כפי שהובן על ידי דקארט, כעולם שבו כל יחיד הוא אטום נפרד, ולא ברור איך אנחנו משפיעים אחד על השני. הדיאלקטיקה של אדון ועבד דוחה את המודל הזה, ואומרת שאנחנו הם אינטראקציה בין שניים. אנחנו מה שאתם יכולים לכנות בסיטואציה בין סובייקטיבית. אנחנו מקיימים את היותנו מי שאנחנו, על ידי כך שאנחנו מקיימים סוג מסוים של דיאלוג, אם יש אחר כמונו. אבל כמו שאמרתי, הדיאלוג הזה הוא גם קונפלקטואלי, וזה מה שאדון ועבד ירצה להראות. כי מה אומר רגל באדון ועבד? אני לבד. אני חש שאני יכול למצוא את המובן של מי שאני מתוכי. אני יכול לקיים את כל מה שאני זקוק למשמעותי מתוכי. אני עומד אל מול העולם, ואני רואה אותו כמשהו שניתן לי, ואני צורך את העולם הזה וכו'. אז אומר רגל, וככה הוא מתאר את הסצנה הראשונית, אל תוך העולם הזה פתאום מופיע מישהו שהוא כמוני. מה אני רוצה בהתחלה? בהתחלה אני רוצה שהעולם יחזור להיות כזה שניתן לי. כי ברגע שמופיע מישהו כמוני, הוא מתנגד לרצון שלי שהעולם יינתן לי כמו שאני רוצה. כי גם הוא רוצה שהעולם יינתן לו באופן מסוים. אז מה שקורה, הופיע עכשיו פתאום בשדה שלי, איך הגל מסביר איך הוא הופיע, אני לא אכנס לזה. אבל נניח שאני מופיע מישהו כזה. והעולם שהיה ניתן לי, לומר, רציתי לשתות מים, אני שותה מים, אני רוצה לאכול משהו, אני לוקח אותו. העולם ניתן לצריכתי באופן שאין בו איזשהו מגבלה מסוימת. הופיע בתוך השדה שלי מישהו כמוני, שרוצה כמוני, שהעולם יחזור וינתן לו בלי שום מגבלה, אבל אני עומד לו עכשיו כמשהו שמגביל אותו. אז מה אני רוצה, אומר רגל, בשלב הראשון? בשלב הראשון אני רוצה לחזור למצב שבו העולם פשוט נתון לי. ויש מישהו אחר עכשיו שהוא זה שמגביל אותו. אז מה אומר רגל קורה? אני נכנס למאבק איתו, עם אותו יש אחר שהופיע אל מולי, ואני רוצה, תרצו, לבטל אותו, כדי שהוא יחזור להיות כמו שהעולם נחווה אליי, כלומר להיות אובייקט עבורי. להיות מישהו שאני לא צריך להתחשב ברצונות, אלא אני רוצה אותו כמו שהעולם היה עבורי לפני כן. אבל זה בדיוק מה שהצד השני רוצה. ואז רגל אומר, שני האטומים האלה, אם תרצו, שני הסובייקטים האלה, שכל אחד חווה את העולם כנתון לו באופן מלא, מכירים פתאום בעובדה שיש איזה גבול ליכולת הזאת שלהם, אבל הם רוצים להחזיר את זה למצב הקודם. מה הם עושים, אומר רגל? הם נכנסים למאבק. למאבק, לחיים או מוות, שבו אני רוצה עכשיו לבוא לצד השני ואומר לו, אתה תהיה חייב להתנהג ביחס אליי כמו שהעולם מתנהג אליי קודם. כלומר, להיות כזה שאני עושה בו כרצוני. אבל הצד השני אומר רגל, אומר לו אותו דבר. אתה תצטרך להתנהג עבורי כמו שהעולם מתנהג לפני כן נתון לרצוני. ואז יש פה קונפליקט. שניהם רוצים לחזור אל מצב שבו הדבר נתון להם כפי שהם רוצים. בא רגל ואומר, טוב, מה אנחנו עושים עכשיו מהקונפליקט הזה? הם שניהם מתנגשים. השלב הראשון שהם מתנגשים, הם מתנגשים באופן חריף מאוד, כי אני רוצה עכשיו, כמו שאמרתי, לחזור אל המצב שבו אני, רגל קורא לזה, בלתי תלוי. אני לא רוצה להיות תלוי באף אחד.
ואז הם מתנגשים, ואז קורה הדבר החשוב הבא. הם מתנגשים, ואז אחד אומר לשני, אני עכשיו מוכן להיכנס איתך למאבק טוטלי, שבו אני אעיין אותך. השני אומר לו את אותו דבר. וכשהם נכנסים למאבק הזה, קורה רגע מאוד חשוב. שניהם נאבקים, אחד בשני, ואחד חש שאם הוא ימשיך במאבק הזה, הוא פשוט לא יהיה. כלומר, הם נאבקים פיזית, אם תרצו. תתארו את זה הכי קרוב למאבק פיזי, שבו אחד מנסה לחסל את השני. האחד שמרגיש שהוא הולך להפסיד את הקרב הזה, הרגע לפני שהוא מפסיד את הקרב הזה, הוא מודיע שהוא נכנע, אומר רגל. הוא נכנע לשני. ברגע שהוא נכנע אליו, הוא כבר מפסיק להיות סובייקט מול סובייקט, השתנתה הסיטואציה שלהם. אחד הוא אדון והשני הוא עבד. כי הוא נכנע לו. עכשיו למה הוא נכנע? שימו לב לדינמיקה. אחד לקח סיכון יותר גדול. אחד היה אומר, אני מוכן לסכן עוד קצת במאבק שלי איתו. השני אמר לעצמו, לא, המאבק הזה הולך להסתיים בעובדה שאני לא אהיה, אני פשוט לא אהיה. אני מעדיף את חיי ואני אכנע לו. אז הסיטואציה שהתחילה עם שני אנשים שווים, שני ישויות אוטונומיות, שכל אחד מהם רוצה את הקיום הבלתי תלוי שלו, התנגשו. בהתנגשות אחד לא היה מוכן לסכן את חייו, ולכן רגע לפני שהוא מאבד אותם, הוא מודיע לצד השני, אני נכנע, אני מקבל את התנאים שלך. ברגע שזה קורה, הוא אומר רגל, זה כבר לא סיטואציה של שני שווים, זה סיטואציה שבהם האחד הוא אדון והשני הוא עבד. עכשיו, הדבר המרתק יקרה, מבחינתו של רגל, מה קורה בשלב הבא? אחרי שזה קיים, מה יקרה עכשיו? ואז רגל בא ואומר, טוב, בוא נעבור עכשיו לתאר את הסיטואציה, אחרי שהתכוננו בהם יחסים של יחסי, אם תרצו, יחסי שליטה ביניהם. אחד הוא אדון, השני הוא עבד. בואו אני אתאר לכם את העולם עכשיו, לאחר מכן. ואחד הדברים היפים שהרגל עושה, הוא מראה שבסופו של דבר, מי שאמור היה להפסיד את הקרב ניצח בו, והנה ההיפוכים הדיאלקטיים האלה. ומי שחשב שהוא ניצח בקרב, הפסיד בו. ועכשיו השאלה היא, למה? עכשיו רגל בא ומתאר את חייהם של אותם שני ישויות אחרי הקרב, ואחרי ההתבססות שבו האחד הוא אדון והשני הוא עבד. ואומר, מה קרה עם האדון? האדון יושב לו בעולם הזה, שבו הדבר הזה נתון לו כמו שנתן לו לפני כן. אבל הוא יודע שקיים שם מישהו שהוא עבד שלו, ושהמישהו הזה לא יכול לספק לו את ההכרה של היותו אדון, כי הוא לא מעריך אותו, כי הוא אדם שהפסיד בקרב והוא עבד עבורו. ולכן האדון נתקע במצב הזה שהוא יודע שיש נוכחות של מישהו שם, לא כמו המצב הראשוני שבו כל העולם היה נתון לו, יש לנו נוכחות של מישהו שבגלל שהוא הפך להיות עבד, הוא לא מישהו שיכול לספק לו הכרה. ולכן הוא תקוע, האדון תקוע בלי יכולת, אם תרצו, לקבל הכרה בקיום שלו, כי ממישהו יכול לקבל הכרה הוא מישהו שהוא לא מעריך או לא מכבד. עכשיו, בא רגל ואומר, בוא נסתכל על מה קרה לעבד בסיטואציה הזאת. העבד הופך עכשיו להיות מישהו שמסתכל על אדונו, ומסתכל על מישהו שהוא מסתכל עליו כמישהו שהוא היה רוצה להיות במקומו. הוא מישהו שהוא מספק לו את שירותיו, הוא מספק לו את האופן שבו הוא יכול להמשיך להתקיים. אז הוא קיבל משמעות באמצעות שירותו את האדון. האדון אין לו משמעות, למי שיש משמעות זה לעבד. ואז רגל אומר, שימו לב מה יתהפך פה. הקרב שנדמה היה שהעבד הפסיד, הוא זה שזכה בו בהכרה, כי יש לו מישהו שהוא נושא אליו את עיניו, והוא משרת אותו. ולכן יש פה איזה היפוך של מי שנדמה שניצח, הפסיד, ומי שהפסיד, ניצח. יותר מכך אומר